לכולם, שמעו סיפור יפה. לפני מספר שנים, בסוף הופעה של הפרויקט בניו יורק, פנה אליי פרננדו קיגל בפעם הראשונה. הוא הציג את עצמו, איש עסקים מבואנוס איירס שהגשים פחות או יותר את כל שאיפותיו וחלומותיו בתחום העסקים בארגנטינה, באורוגוואי וגם בניו יורק. ואז סיפר לי שהיה לו חלום אחד שליווה אותו תמיד, שאותו לא הצליח להגשים, להיות חלילן ורצוי חלילן בתזמורת. קצת אחרי יום הולדתו ה-60 הוא לקה בהתקף לב, שהתאושש ממנו, הוא הבטיח לעצמו שאת החלום הזה הוא מגשים. הוא חזר להתאמן בחליל, אבל האודישנים לתזמורות השונות לא נראו מבטיחים. אז פרננדו החליט לקחת את כל חסכונותיו ולהגשים את החלום, ופשוט הקים תזמורת בעצמו. הוא חלם על תזמורת שתנגן רפרטואר רחב, שיהיה לה מנצח משלה, שתעזר לפעמים במעבדים ושתופיע בפני קהל כל הזמן. היה לו רק תנאי אחד קטן, שהוא תמיד יופיע עם התזמורת בתפקיד נגן חליל שני. שם בפגישה מאחורי הקלעים בניו יורק הוא הכיר לי בתמונות ובצלילים את התזמורת שהוא הקים. שמעתי וראיתי תזמורת נפלאה שנגנה רפרטואר רחב שהיה לה מנצח משלה ולוח הופעות, ופרננדו כמו תמיד בחליל שני. כמה שבועות אחר כך הציע לי פרננדו לבוא לבואנוס איירס וליצור מופע משירה ומשירי הפרויקט יחד עם התזמורת. אנסמבלה סימפוניקו ונטי אום. מאז אותו היום חזרנו כבר מספר פעמים לארגנטינה, לבואנוס איירס, למופעים מיוחדים עם התזמורת, ובכל פעם החזרה לשם מרגשת אותנו מחדש. פרננדו, אסקיאל המנצח ומתיאס המעבד הם כבר הרבה יותר משותפים לדרך. הם חברים טובים ובזכותם אנחנו מרגישים בבית בכל פעם שאנחנו חוזרים לבואנוס איירס. האלבום הזה שלפניכם מורכב ממיטב ההקלטות שלנו מתוך המופעים האלה בשנים האחרונות. אז תהנו ושנה טובה. Thank you, Buenos Aires.